המתאים. מה שבעצם יקרה היום זה קודם אנחנו נשמע על האומנית מפיו של דוקטור איש עמית, ואחר כך דנה פרופסור דנה אריאלי וחגי סגב ישוחחו ביניהם ויספרו בעצם איך נולדה התערוכה ומה בעצם אנחנו מציעים לכם. אז זהו, גיש, הבמה שלך. אפשר רק לעצור שיתוף מסך שנראה את גיש? גיש, תפתח את המיקרופון. הנה, עכשיו שומעים אותי, נכון? כן. טוב, טוב, אז הנה, עכשיו אני יכול להגיד בוקר טוב, ולשוב ולומר שזה... יש משהו מוזר כמובן, כמו לכולנו במפגש וירטואלי מהסוג הזה, אבל אני גם מאוד שמח וגם דנה, איזה כיף. ומש תודה, ואני ודנה מכירים כבר זמן מה, ויום אחד עוד אולי גם פרויקט כביש 90 שלנו, יקרום עור וגידים, אנחנו מעט לעת... חושבים עליו, הוא נעשה קרוב לליבי במיוחד בשנה האחרונה, אחרי שעברתי מתל אביב לקיבוץ עין גדי, אז באמת תודה על ההזדמנות וגם על העבודות הנפלאות, גם על הפרויקט הנוכחי וגם כמובן על כל הדברים הקודמים ועל על הפנטום הציוני ועל העיסוק לפעמים נדמה לי כמעט קומפולסיבי שלך ברוחות רפאים ובסימנים של חורבות ודברים שבאמת קרובים מאוד מאוד לליבי. אני אנסה לומר כמה דברים, אני לא בטוח שהם יהיו מאוד מאוד שיטתיים, אבל אני אנסה בכל זאת להעיר כמה הערות על העבודות ובעקבות העבודות. אז אולי אני אתחיל מזה, וזאת תהיה אמירה כמעט בנאלית, לומר שמה שבולט לעין במיוחד בגוף העבודות הנוכחי, בבריכות הנטושות והחרבות, זה כמובן מה שנפקד מהן, כלומר לא מה שיש בהן, אלא דווקא מה שנעדר מהן, מה שנדר מהם הם כמובן בני האדם, כלומר, נדמה לי שיש רק דימוי אחד של הבריכה בליפטה שרואים בה אדם לא מזוהה, שוכב על שפת הבריכה, אבל כמובן שבמרבית הדימויים, למעשה כמעט בכולם, הנפקדות, כלומר ההיעדר גם של המים, וגם של בני האדם הוא כמובן הדבר הניכר ביותר והבולט ביותר לעין. במובן הזה המלאות של העבודות היא כמובן פועל יוצא של הריק או של היעדר שניבט מהן ושסובב אותן ושמגיח מתוכן. ומיד מאליו עולה כמובן השאלה, מה נוכח משעה שההיעדר קונה אחיזה? זאת אומרת, מה נוכח משעה שהנפקד, משעה שהריק, משעה שהחלל הפעור קונה שביטה בעולם, בדברים, בנוף, וזו באמת שאלה שאותי תמיד מעניינת בהקשרים האלה, אבל ואפשר, שוב, כתבו על הדברים האלה הרבה כמובן, וההרצאה הנוכחית היא לא, האופקים התיאורטיים שלה כמובן בנסיבות האלה יהיו מוגבלים, אבל לא יכולתי שלא מיד לחשוב על דרידה ועל העקבה ועל כך
ודרידה באמת מדבר על כך הרבה במונח העקבה שלו, על כך ששום דבר אינו יכול לתפקד כמו שהוא, אלא כזיכרון של מה שהיה ונמחק. זאת אומרת, שום דבר למעשה אינו יכול לעמוד במקומו יציב, קבוע, אלא רק כתחליף, מהבהב, כמעט בלתי מוחש למה שהיה, לעבר שהיה, לעבר שהתפוגג, לעבר שצונזר, לעבר שמתוכו דבר מקבל את, את, את ממשותו. ואז כמעט כמובן מאליו עולה הדימוי של רוח רפאים, שכמובן אי אפשר שלא לחשוב עליו בהקשר לדנה, כי דנה באמת עוסקת דנה עוסקת ברוחות רפאים. זאת אומרת, אני חושב שאם יש משהו שאפשר לומר בצורה מובהקת מאוד על העבודה שלה, זה באמת רוח רפאים, אבל רוח הרפאים היא לא רק אדם מת, כי מה שעבד, עבד רק לכאורה, ובעצם נוכח עדיין. כלומר, במובן הזה רוח רפאים, המעמד הכל כך לימינלי שלה, הוא בדיוק העובדה שהיא ניצבת על הסף, הסף העדין כל כך, שבין המתים לחיים, שבין מה שהיה, ולכאורה מת או חדל מלהתקיים, לבין מה שנוכח עדיין. במובן הזה רוח רפאים היא לא בפשטות מה שהיה, כי היא צורה חברתית שמוליכה אל מרחב דחוס משמעויות שבו מצטלבים האדם והזמן. אומרת, במובן הזה הבריכות של דנה, כמו שאר הדימויים של החורבן, ההרס, ההתקלות, הן מציגות בפנינו שילוב מאוד מאוד יפה ונוגע ללב ושובה לב, של מעשה ידי אדם ושל טבע אורגני, כאילו הבריכות האלה בריקותן, עם כל מה שנפקד מהן, השילו מעליהן את טביעת ידם של בני האדם, לעתים באמצעות מלאכתו של הטבע עצמו, שכנגדו הן עדיין מוסיפות להתייצב. והשילוב הזה בין החומריות של הבריכות, בין החומריות הכל כך מוחשית ועזה של הבריכות עם הבטון והמגלצ'ות והפסיפסים, לבין הטבע שמחלה בהן את זעמו, לבין הטבע שעושה בהן שמות, בין המוצקות לבין הפגיעות, יש משהו מאוד פגיע, מאוד שברירי בדימויים של דנה. גם בדימויי הבריכות, גם בהרבה מאוד דימויים אחרים, הם יציבים לכאורה ומוחשיים מאוד, ונראה כאילו שום דבר אינו יכול לפגוע בהם, כמעט מצחיים במובן הזה שהם הם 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 מוצקים מכדי להשתנות, ובה בעת כמובן הם עשויים כולם מסימנים של הרס ושל הזנחה, שכחה, מחיקה, פגיעה. יש בהם משהו בה בעת מוצק ושברירי, שברירי מאוד. והכפילות הזו היא כפילות מאוד מאוד יפה בעיניי, היא כפילות מאוד מרגשת בעיניי. אני חושב הכפילות הזו שבין יציבות, מוצקות, לבין פגיעות ושבריריות, היא מקנה לעבודות האלה חלק ניכר מכוחן. וזה ניכר באמת בכל אחת ואחת מהעבודות האלה. אבל אפשר לחשוב רגע גם על המונח של הפנטום, נדבר על כאב פנטום, ובאמת כל הדימויים של דנה חגים מסביב לכאב הפנטום הזה, באמת משהו שממשיך לכאוב, ממשיך
ממשיך לכאוב גם כשהוא עצמו כבר לא נוכח, משהו שהכאב שלו, או הכאב שהוא נושא איתו, או הפגיעה שהוא נושא איתו, לא חדלה ולא נרפית, ולא אף על פי שהדבר עצמו לכאורה כבר איננו קיים. וכאב פנטום הוא באמת דבר מאוד, מאוד מעניין בהקשר הזה. מאוד מאוד מעניין בהקשר הזה. אני חושב שבלפחות בהיסטוריה נגיד של הרפואה, אז איך זה יכול להיות שמשהו שכבר לא קיים יותר, שכבר חדל מלהתקיים, ממשיך לכאוב, איך זה יכול להיות שמה שנעלם והתפוגג ונגמר עדיין ממשיך לכאוב? זה קשור כמובן לפרויד וללא מודע שתמיד שב ומגיח ותמיד יוצא ממחבואו, ששום דבר אינו, שום בית אינו יציב דיו כדי למנוע ביד הלא מודע מלשוב ולהגיח ממחבואו. גם הבתים של דנה, כמו גם הבתים של הציונות כמובן, ודנה עוסקת רבות בציונות, הם אף פעם לא יציבים מדי. הם אף פעם, הם תמיד, תמיד, תמיד מכילים בתוכם את מה שהם ביקשו, גם למחוק, לשכוח, להחריב. ואני חושב חוט השני הזה, שמה שלכאורה נעלם, וכבר לא קיים עוד, ואף על פי כן מוסיף להיות נוכח, כפצע, כמטרד, כזיכרון, כתשוקת השכחה שלא עולה יפה, מה שבעל כורחנו מוסיף לפצוע את המבט שלנו, את הזיכרון שלנו, את התודעה שלנו. אלה במידה רבה באמת רוחות הרפאים של הציונות, והציונות מלאה וקדושה וברוחות רפאים. ודנה מתעדת אותם, מתעדת באמת את רוחות הרפאים של הציונות, מתעדת אתרי זיכרון ומרחבי זיכרון ואנדרטאות ומפעלים נטושים והר הרצל וגבעת התחמושת והרבה מאוד מקומות אחרים שעומדים לכאורה בשיממונם רק כדי להזכיר לנו את מה שאולי רצינו לשכוח. וכשאני מסתכל על הדימויים האלה של דנה, אז כמה דברים עולים בדעתי, אבל עבורי הם כל הדימויים האלה מיד מעלים על הדעת את ולטר בנימין שבאמת עוסק לאורך כל הכתיבה שלו בשאלת ההיסטוריה ובמפגש בין עבר לבין עתיד, ומדבר על כך שההיסטוריה היא כמובן לא מופע של התקדמות ליניארית פרוגרסיבית, אלא באמת היסטוריה כשרשרת של פורענויות, שהופכת את אותה אמונה תמימה בהתקדמות ליניארית לבלתי אפשרית, ושרשרת של פורענויות שמסירה את המסווה מעל התפיסה ההיסטורית כתהליך ציוויליזטורי, ומציבה אותם תחת זאת כתהליך תהליך מתמיד ובלתי פוסק של הרס. אבל ולטר בנימין אומר הרבה יותר מזה, אם ולטר בנימין, אם עבורו באמת ההיסטוריה היא רצף של שברים ושל התנתקויות, מאחר ואינה מורכבת ממה שהוא קורא לו השלכת הזהה על פני רצף הגיוני לכאורה, כי היא מצירוף מקוטע של רגעים שאינם תלויים זה בזה, זה אותו ולטר בנימין שכותב שהזיכרון מייצר קשר דיאלקטי בין עבר להווה, שמתאפיין בדיכוטומיה של המשכיות ושבר, מפני שמן העבר האחד חלקים מן העבר יכולים להיות או להיעשות נוכחים בהווה, משעה שהזיכרון מושיט ידו מן ההווה אל העבר, שהרי שום דבר הוא כותב שקרה אי פעם אינו עובד להיסטוריה. מן העבר השני, המשכיותו המובנת מאליה של הזמן משתבשת באורח חסר תקנה, משעה שהזיכרון משחרר עצמו מסדר העובדות של מאורעות היסטוריים, בעודו מזנק אל תוך העבר כדי לשוב ממנו להווה. משימתו של ההיסטוריון, ונדמה לי שזו גם המשימה שדנה לוקחת על עצמה שוב ושוב,
היא להפיח באמצעות הזיכרון חיים בעבר, תמיד פתוח לאין קץ ובלתי מוכרע. ובנימין כותב שבכל רגע נתון, החיים רואים את עצמם כמי שנמצאים בטבורה של ההיסטוריה. הם אלה הנתבעים להתקין משתה לעבר. ההיסטוריון הוא השליח המזמין את המתים לשולחן. זה דימוי מאוד מאוד יפה בעיניי, לחשוב על ההיסטוריון כמי שמזמין את המתים לשולחן שהוא עורך למענם. וגם דנה מזמינה את המתים לשולחן. היא עושה את זה בדרכים מגוונות מאוד, אבל היא כל פעם מחדש מזמינה את המתים, מזמינה את המתים לשולחן. והמתים האלה הם לעתים קרובות מתים של של שנושאים בתוכם עקבות או או או, או סימנים של או סימנים של טראומה. ויש משהו מאוד טראומטי בעבר שדנה שוב ושוב מציגה בפנינו, שוב ושוב מקלפת את התחבושות מעל הפצעים הטראומטיים, גם של הציונות וגם גם של המרחב שסובב אותנו. ואפשר אולי רגע להיזכר להיזכר במה שהופך את הטראומה לכזו, מה שהופך את הטראומה, מה שמייחד את הטראומה, שהטראומה היא התנסות אלימה שאינה יכולה למצוא את מקומה בתודעה. רק ההישנות או החזרה הכפייתית שלה מעניקים לה בדיעבד את מקומה כמקור. הטראומה היא, הפירוש שלה הוא הרס חוויית הזמן האנושי ומושגיה. היא אירוע חסר הווה שבו העבר הוא חלל ריק מלכתחילה. התנסות האוצרת את הזמן על מפתנו של הווה נצחי וסטטי, הזהה למעשה להיעדר כל הווה משום שאינו מובחן מן העבר והעתיד. אירוע שבו השכחה קודמת להיזכרות ואפילו להכרה, שכן מקורה של העוצמה ההיסטורית של הטראומה נעוץ לא רק בעובדה שהיא חוזרת על עצמה לאחר שנשכחה, אלא בכך שרק מתוך ובאמצעות השכחה האינהרנטית שבתוך הטראומה היא נחוות מלכתחילה. אפשר שזהו ההיבט הבולט ביותר של החוויה הטראומטית. הופעתה החוזרת ונשנית אינה בחזקת ראייה לעבר, כי אם באורח פרדוקסלי עדות לכך שהעבר מעולם לא נחווה עד תום בעת התרחשותו. בתור שכזו הטראומה אינה מרכבת את העבר בפשטות, אלא חוקקת את רישומה של היסטוריה המוסיפה לחמוק מהישג ידה של תודעה פצועה. ולכן, כפי שכתב ז'יז'ק, סלבוי ז'יז'ק, משמעותה העמוקה היא ויתור על אפשרות הגאולה, קבלת העובדה שחיינו כוללים גרעין שאינו ניתן לתיקון. וז'יז'ק כותב, הוא כותב במענה לאחד הטקסטים היפים של פרויד, הוא כותב, יש בנו משהו שאינו יכול להירפא לעולם. ואני אני אני באמת מרגיש כל פעם שאני מסתכל בדימויים של דנה שהיא מעלה באוב את העבר הזה, שלכאורה נרפנו ממנו, שלכאורה החלמנו ממנו, שלכאורה אנחנו כבר ניצבים מעבר לו, כדי להזכיר לנו גם כיחידים אבל גם כקולקטיב, כקהילה, שיש בנו משהו שלא ירפא לעולם, שיש בנו משהו שעל אף תשוקת השכחה, מאמץ השכחה, לא ירפא לעולם, ושאינו יכול לחוות, אינו יכול לחוות את העבר, אלא מתוככי ההווה. זהו, אני אגיד אולי עוד רק משהו על הקסם, על הקסם של חורבות. וחורבות הן באמת מקומות שהן מכילות איזה יופי, יופי שווה לב. הן באמת השילוב שניסיתי לדבר עליו קודם לכן, השילוב של מוצקות ושל שבריריות, הן באמת מסמנים של אבדה היסטורית, של זיכרון ציוויליזטורי, הם צורה ארכיטקטונית, לא שימושית, קשת עורף, מכשול בפני ההווה,
אנדרטה חסרת הוד ונטולת הילה, ובמובן הזה חורבות, ודנה כמובן עוסקת ללא הרף בדימויים של חורבה, הם באמת הם ייצוג סימפטומטי של המודרנה, והם כמובן גם ייצוג סימפטומטי של הציונות, עם הדחקותיה, שכחותיה, הדחקותיה, הכחשותיה, ייצוג של מה שעבד ונוכח עדיין. ובמובן הזה יש משהו מאוד, מאוד מרגש בחורבות, מפני שהן מאפשרות לנו לחשוב מחדש על, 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 על מלאכת הזיכרון, ומפני שהן מדברות לכאורה על פיתומן, אבל, אבל מספרות לנו על דברים ש... הדברים שאנחנו עצמנו לא תמיד ערים להן. ואני אולי אסיים בציטוט של אחד הסופרים האהובים עליי, שהרבה מאוד לכתוב על חורבות ועל מקומות נטושים ועל נופים פרגמנטריים ועל עזובה והרס ועל הזיקה בין הרס ועזובה להיסטוריה ולזיכרון, וזה זבלד של אוסטרליץ ושל טבעות שבתאי, ו אני מניח שחלקכם מכירים את זבלד, הסופר הנפלא, ולזבלד באמת הייתה פסינציה מאוד מאוד עמוקה ומשיכה עמוקה מאוד לחורבות ולניסיון לחשוב באמצעות חורבות, לא רק על ההווה, אלא גם על עתידה האפוקליפטי, כמעט הפוסט אנושי של האנושות. והוא כותב, נדמה לי שבאוסטרליץ, הוא כותב את המשפט היפה הבא, דברים הוא אומר מערכים ימים רבים אחרינו, הם יודעים על אודותינו הרבה יותר מכפי שאנחנו יודעים עליהם. הם נושאים בחובם את הניסיון שהיה להם במגעם עם בני האדם, ולפיכך אין הם אלא ספר היסטוריה אנושית הפתוח בפנינו. וגם החורבות של דנה והדימויים של דנה הם אותו ספר היסטוריה שפתוח בפנינו, וגם הם יודעים עלינו אולי הרבה יותר מכפי שאנחנו יודעים עליהם, וגם הם מספרים עלינו יותר מכפי שאנחנו מספרים עליהם, והם אולי גם מסיחים לנו דברים שהיינו מעדיפים לא לדעת או לשכוח. תודה. תודה לדוקטור גיש עמית. אני חייבת להגיד שהשילוב בין הדברים הפיוטיים לחורבות הכל כך פיוטיות בצילומים של דנה היה בהחלט מרגש. אני מזמינה עכשיו את דנה להתקוטט עם חגי סגב, בבקשה. טוב, זה יהיה התקוטטות מעניינת, בעיקר בעקבות הדברים המאוד מעניינים של גיש, שבאמת אני חושב נתנו לנו התחלה מצוינת למה שאנחנו רוצים לדבר עליהם, עם העמקה וגם ההפניה לבנימין ולז'יז'יק וזבלד וכל החבורה הזאת שעסקה בזיכרון. ואני חושב שגם דנה וגם אני שעוסקים בשנים האחרונות הרבה מאוד בנושא הזה של זיכרון, ואיך הוא בעצם נותן לנו להתבונן על עצמנו ועל המצב הנוכחי כדי שנבין הלאה. והדברים מיוחדים שאני מוצא בעבודות של דנה, ולכן גם בחרנו את הספציפית את נושא הבריכות הפעם הזה, כי זה בעצם מקבץ מאוד מצומצם מתוך מאות ואלפי דימויים נהדרים ומרתקים שחושפים זוויות פחות מוכרות, גם של המציאות שלנו בישראל וכמובן גם באירופה, שם מרבה דנה לצלם, ועל זה נדבר אחר כך בהמשך. אבל מה שמיוחד זה שבאמת אנחנו צריכים לדעת להתבונן, ואני חושב שההתבוננות שמציעה לנו דנה במקרה הזה זה התבוננות בפינות הפחות מוכרות, או כאלה שאנחנו מעדיפים לשכוח אותן. ודנה, אז בואי נתחיל לדבר על זה, למה את מצלמת דווקא את הדברים שאנחנו רוצים לשכוח ולא לראות ולהתעלם מהם כשאנחנו חולפים על פניהם ולהגיד, זה זרוק, זה עזוב, זה מוזנח, זה לא מעניין, כמו הכיסאות שאנחנו רואים מולנו עכשיו על שפת הבריכה הריקה. אז מה העניין הזה, מה הפסינציה הזאת בזנוח ובשולי?
טוב, אנחנו תיאמנו את זה מראש, כולל את זה שאני חייבת רגע לגנוב שנייה, ורק להגיד שאני מה זה מתרגשת ושמחה על, על ההזדמנות הזאת לראות כל כך הרבה אנשים שאני אוהבת בבת אחת, זה מסיבה הזום הזה, עם כל הבעיות שהוא מעלה. וגיש, תכף שהוא יחזור לכיסא, אז אני אגיד לו מה אני חושבת עליו, אבל הוא ציטט את כולם, חוץ מאשר לצטט את עצמו. ואני חושבת שכל הציפייה שלי הייתה שהוא יצטט את חורבות מן ההווה. אני חושבת שזה אחד הספרים המרגשים ביותר שקראתי בעת האחרונה בשפה העברית, בטח בהקשרים שאני עוסקת בהם. והאמת היא שכשקראתי ביקורת על הספר הזה, הייתי בעיצומה של תערוכה בבית האומנים בתל אביב על החומה האטלנטית, וממש שפשפתי את העיניים בתדמה, כי פתאום הסתבר לי שגיש ואני לא עובדים ביחד רק על חורבות, אלא שבעצם הפרויקט שהתחיל את הפנטום הציוני, אותו פרויקט שקראתי לו קרוב מכפי שנראה, ועוסק בגבעת רם, הוא גם נושא לספר שגיש כתב. אז יהיה עכשיו מאוד מעניין לראות מה יהיה הספר הבא ששנינו נכתוב, אבל באמת אני מאוד מאוד רוצה להודות לגיש של הדברים שלו, אני חושבת שהוא נגע בהמון המון סוגיות שלי לפחות יוצרות חשק גדול לפתוח דיון. אז עכשיו על השאלה שלך, מה איבדתי ברחוב אחד העם בירושלים, אז קודם כל, אני סוג של מתחילה לסכם את הפרויקט הזה, אחרי 11 שנים, האמת די מטורפות, וכשאני אומרת מתחילה לסכם את הפרויקט הזה, זה כי אני עובדת כרגע על הקטלוג שחלקים מכם שותפים לו, ומי שאינם, אנחנו תכף נזמין אתכם להיות שותפים בהמשך, ואז פתאום אני רואה שכן, אני בכל זאת כנראה צלמת ירושלמית, וכצלמת ירושלמית אני פשוט יודעת יותר בקלות איך להסתנן לכל המבנים האלה. אז זה הבריכה הממשלתית, החברה הממשלתית למדליות, שתשאלו למה חברה ממשלתית למדליות חייבת בריכה פרטית, זה כבר עניין אחר, יש המון בריכות כאלה בירושלים, מה שמעסיק אותי מאוד בזמן האחרון, חגי, זה מה הסיפור הזה שלי עם הכיסאות, כי אני באמת מבינה שיש איזה משהו שכנראה בגללו בסוף הגעתי לפקולטה לעיצוב, זאת אומרת, יש לי קטע, יש לי פטיש, גיש, הפסדת כל מה שאמרתי עליך? שמעתי הכל. גדול, שלא תסמיק. אז אני אומרת את זה בגלל שכן, יש איזה קטע עם כיסאות, הרבה פעמים הקומפוזיציה מתחילה בכיסא, אבל אתה צודק 100% שכן, הרצון שלי הוא אותו, בעצם אני חושבת שמה שניסח את זה הכי טוב בדברים שגיש, היה העניין הזה של ההיסטוריון שמזמין את המתים לשולחן. עד כדי כך שאני צריכה עכשיו לשקול מחדש את הכותרת גיש של הפנטום הציוני, כי אני באמת הרבה מאוד שנים מדמיינת שיחות עם כל מיני דמויות שחקרתי אותן. ואני קוראת לזה בגדול השנים של הארכיון, פה אתה ואני בעצם משוחחים על גבעת רם, כי הרבה מאוד שנים ישבתי בארכיון, ובשנים האלה שישבתי בארכיון זה היה כל הזמן להזמין את המתים לשיחה ולדמיין את השיחות איתם, וכאן יש משהו הרבה פחות מרוחק. אז זה סוג של תשובה, זה מצד אחד מאיר את ההיסטוריה וחושף את ההיסטוריה, ואני אגב מאוד מוטרדת מזה שההיסטוריה שלנו באמת נגועה בכל כך הרבה עליבות, הרי עוד אין פה פרספקטיבה היסטורית נדרשת בשביל להגיע למצבים האלה. אנחנו לא בני 500, אנחנו בסך הכל בני 70 פלוס, אתם יודעים. יש אנשים שגם נמצאים בתוך הריבוע כרגע והם בגילאים האלה, וגם אני תכף אהיה שם, זה לא שבגיל 70 הכל חייב להיגמר. וכן, יש איזה משהו של מפגש עם ההיסטוריה העכשווית שהוא מאוד מציק, והוא בהחלט פותח דיון למקום של אז איפה הציונות. אז לא פותח רק מקום, זה גם שואל איפה הציונות משאירה את השרידים מאחוריה. ואז מה אנחנו נמצא ממנה, אפילו מוויל אשר עובר נניח שזה לא שיא הציונות, אבל מה אנחנו מוצאים במקומות האלה של בית שען שאנחנו רואים אחר, או של ליפתה, איך שאנחנו משאירים את המקומות של מישהו אחר, ואז אנחנו רוצים לדעת בעצם מה, האם מעבר לדימוי שבדרך כלל אנחנו רואים בו משמעות אסתטית, ופה האסתטיקה היא אחרת,
האסתטיקה של הציונות שאנחנו משאירים אחרינו היא אחרת. ולמה מזניחים את המקומות האלה? במקרה הזה בריכות, אבל זה יכול להיות מגדלי מים, זה יכול להיות מחנות צבא בריטים, זה יכול להיות גם בית העצמאות בתל אביב, ואיכשהו נראה בימים אלה. השאלה הזאת היא מה אנחנו רוצים, או מה הציונית רוצה להשאיר מאחוריה, והאם ההזדקנות הזאת היא הזדקנות או העלמות, הידרדרות, מעבר לחורבות, איך היא מאפשרת לנו להסתכל על מה שאנחנו בונים היום, איך זה יהיה בעוד 50 שנה. אז אני ברשותך אתחיל את התשובה לשאלה הזאת שמורכבת מהרבה מאוד פרטים, מהמושג שגיש השתמש בו, ואני חושבת שהוא באמת מרחף כאן מעל הכל, וזה מושג הטראומה. אחד ההסברים שאני יכולה לתת, וכרגע אנחנו דווקא מסתכלים על בריכות מלאות ונטושות בהקשרים אחרים, החלטתי יחד איתך לחתום את הפרויקט הזה גם בכמה צילומים שנותנים היבט אחר של נטישה, אפשר לקרוא לזה נטישת הקורונה, אז במובן הזה אלה דימויים מאוד מאוד עכשוויים וחיים, אבל גם בהם יש סוג אחר של נטישה. אני חושבת, אני נוטה לחשוב שאנחנו נמצאים בתוך הסיטואציה הזאת בגלל שמעל הכל מרחפת הטראומה. רוצה לומר שיכול להיות שאם החברה הישראלית הייתה יכולה להתפנות, להתעסק עם השרידים שלה, בלי שדקה אחר כך היו מתאבים שרידים חדשים, כלומר, אם היה לה את הרגע הזה ללקק את הפצעים ובאמת לפנות למה שחברות רגילות עושות כשהן עסוקות בשאלות של שימור ובשאלות של חידוש ובשאלות של אדריכלות נוף ולא עסוקות כל הזמן בסיטואציה של הישרדות, יכול להיות שלא היינו נמצאים בסיטואציה הזאת, אבל מכיוון שטראומה רודפת טראומה ומכיוון שאנחנו נמצאים במצב שאנחנו בעצם לא מספיקים להקל את מה שעובר עלינו, אני חושבת שככל הנראה בנסיבות האלה יש הרבה יותר חובות מאשר ברגיל. זאת תשובה אחת. תשובה אחרת כמובן נקשרת לשאלות שהן הרבה יותר רחבות, כלומר מה תפקידה של האסתטיקה בכלל בחברה הישראלית, והאם השאלות האלה שאני מעיזה לומר שלפחות חלק מהאנשים ששותפים היום לזום הם אנשים שעוסקים ביצירה, בעיצוב, באומנות, בצילום וכמובן באוצרות, כן? זאת אומרת המעגל של האנשים שמגיע לשיח הזה הוא אפריורי מעגל של אנשים שעוסקים באסתטיקה, אבל הרוב המכריע של האנשים שמקיפים אותנו פחות מתעסקים בשאלות האלה בחיי היום יום. ואז השאלה באמת מאיפה נובעת ההזנחה, כן? וזה שאלות שאני לא ארצה כסוציולוג זהיר, בטח של חברה עם כל כך הרבה שסעים, לנסות לטעון שזה ציבור אחר או מקטע אחר או מקטע מסוים של החברה הישראלית, ממש לא. השאלות האלה בסופו של דבר נוגעות לכולנו, כן? אבל בלי שום ספק שאתה מסתכל, וכשאני התחלתי את המסע לפנטום הציוני לפני 11 שנים, התחלתי ממקומות שהם באמת בלב הקונצנזוס. אמרתי קודם שגיש ואני נפגשנו על גבעת רם, אז באמת השלוש שנים הראשונות שלי היו תיעוד כל שבוע די סיזיפי, לפחות פעמיים בשבוע בגבעת רם, מתוך תרגיל שבכלל התחיל בלימודי הצילום בבצלאל, המורה שלי מיקי קרצמן, אז ב-2009, כשזכיתי גם לתעודת סטודנט ובמקביל גם לתעודת מרצה בבצלאל, שלח אותנו לתעד בית. וקרוב העמיתים שלי, מכיוון שהם אנשים צעירים יותר, אז היו, וגם היום הם אנשים צעירים יותר, פשוט הלכו הביתה, ואני הלכתי לגבעת רם. וכשהתחלתי לתעד את גבעת רם באופן שיטתי, עבורי זה סוג של בית, כי באמת כתבתי שם את כל התארים שלי, וזה מקום שאני מחוברת קודם כל אל הבריכה שלו, שאתם רואים כרגע באמת בכל נימי נפשי, פתאום ראיתי שגם המקום הזה, שזה הקמפוס של האוניברסיטה העברית בירושלים, זה לב הקונצנזוס, יש לו אזורים גדולים מאוד של הזנחה. שלא לדבר על דברים שהם מושתקים, מועלמים, שאנחנו לא יודעים על קיומם, זאת אומרת, כמות הפעמים שיצא לי להתווכח עם אנשים שאמרו לי, לא יכול להיות שתיעדת את זה בגבעת רם, אני עובד במקום הזה 30 שנה ואני לא ראיתי, זה גם שלח אותי לשאלת המרתפים,
והמחשכים, והמקומות שאנחנו חושבים שאנחנו מכירים מקום, אבל אנחנו בעצם לא כל כך מכירים אותו. עכשיו, אתם, מי שמכיר אותי יודע שאני לא כל כך בן אדם של כללות תיאורטיות, יש לי בעיה עם תיאוריות שהיא לא מחוברת לאומנות, אבל זה מאוד קלאסי לדיון על האומהיימליש, כן? כל הנושא הזה של העל ביתי, שהוא מתקיים גם במקומות שאנחנו מכירים אותם ממש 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 טוב. ומשם בעצם אני חושבת, כן, התחילה הפסיניזציה שלי. עכשיו, אני לא יכולה לומר שכשאני מגיעה למקומות באירופה, אני מכירה אותם. זה משהו אחר לחלוטין, אבל כשאני מגיעה למקומות שאני חושבת שאני מאוד מכירה, ומגלה בהם שכבות שאין לי מושג לגביהם, שם מתחיל העניין, כן. וההזנחה הזאת קיימת, ההזנחה הזאת קיימת בכל מקום שנתבוננו. אני חושב שזה חלק מהחיים שלנו, להזניח את הדברים שהם כאילו בצד, או לא רלוונטיים באותו רגע, וגם כל הנגעת טיפה בנושא האסתטי, שהוא עצום כמובן, אבל בסביבה הישראלית אני במידה רבה חושב שיש אהבה להיעדר אסתטיקה, או להגדרת האסתטיקה המקובלת במערב. וזה חלק מהנושא המרתק, למה נוצרת אסתטיקה אחרת, ולמה יש הדחקה, כמו שאת אומרת, שאנשים לא מסתכלים מעבר למה שקורה, מעבר לגדר בגבעת רם, ששם באמת יש הרבה מקומות עם כל הקונסנזוס וכל היופי וכל בוא נגיד, הטיפוח היחסית טוב, שעדיין יש את הפינות המאוד מוזנחות בשוליים של הוואדי למשל, או מאחורי הבניינים, ואפילו בבניינים עצמם. אז זה דבר מרתק. ועולה פה השאלה גם בעיקר בדימוי הזה, נאמר שאחת הצופות שלחה לנו זה, האסתטיקה של הריק והאסתטיקה של המים הריקים, או היעדר המים, וסיפרת לי שאת גם שוחה כמעט כל יום, אז מה זה אומר לך מים הריקים כשאת רואה בריכה שאין בה מים? טוב, תראה, אתה ממש לוקח אותי עכשיו לגילוי סודות, אבל אני אלך איתך, כי גם, כי תכף אני אשאל אותך שאלה שתחייב אותך גם לגלות סוד. אז כן, אני באמת בחודשים האחרונים הייתי בסיטואציה קולקטיבית, כמו גם אישית, שמנעה ממני את הדבר הכי משמעותי, שזה המים. אני תמיד, אתה יודע, לאנשים יש הרבה מאוד הומור עצמי, או ראוי שיהיה להם הרבה הומור עצמי, אז אני הרבה שנים אמרתי לעצמי שביום שאני מפסיקה אספרסו או בריכה, וזה מילים שמיועדות בעיקר לתמיר ולדודי, חברים שלי שנמצאים וסובלים מאותו עניין כמוני של השחייה, אז אם אין אספרסו ואין מים, אני כנראה מתה. אבל תראו, אין בריכות, ואני בכל זאת מדברת, אז אנחנו כנראה בחיים. זה היה מאוד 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 לא פשוט להפסיק לשחות, ובאמת בשלב מסוים, כשהבנתי, ופה השאלה שלי אליך, כי אני רוצה מאוד לשאול אותך למה החלטת דווקא בריכות, אז אני שואלת, אבל אני רק עוד משחילה משפט לפני כן, כשהבנתי שזה הולך להיות מאוד מאוד ארוך, ההפסקת שחייה הזאת, הקומבקה, כי גם דורית נמצאת איתנו ואנחנו מדברים על הצירות, אז חשבתי לעצמי שזה יהיה מאוד נכון לנסות בכל זאת לפקוד את הבריכות האלה, וזה היה מאוד לא פשוט לקבל את האישורים, אתם יודעים, אף אחד לא נמצא בשום מקום, וכולם באיזה מין הפסקת, באיזה מין פאוזת קורונה מתמשכת, ובהתחלה בכלל אמרו שאי אפשר יהיה, וככה לאט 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 לאט, וזאת הייתה חוויה די מפעימה, אני מוכרחה להגיד, להגיע לכל המקומות האלה ולראות אותם פתאום נטולי אדם, שזה באמת המצב הבסיסי שלי, כן? אני אוהבת לצלם בשנים האחרונות, אני צריכה להגיד, בלי אנשים, ופתאום הנה, אפילו הייתי צריכה לבקש מאף אחד לזוז מהפריים, זה פשוט הכל ריק. אבל רציתי לשאול אותך, חגי, כי סיכמנו שאני גם יכולה לשאול לפעמים, שלחתי לך הרבה מאוד בריכות, ושלחתי לך בריכות מעורבבות, גם ישראליות וגם לא, ואתה החלטת לבחור את המקומיות. אז בוא תספר לנו טיפה על השיקולים שלך. תראי, אחד הדברים החשובים, במיוחד להערכתי לעשות מעין תערוכה בזום או באינטרנט, זה שאנשים נחשפים לדברים נורא נורא מהר. ממש שברירי שנייה. ואנחנו צריכים למצוא איזשהו מוקד, או אני כעוצר, שיכולתי לבחור מתוך אלפי הדימויים שיש לך, של כל מיני מקומות, ושל מוזיאונים כמובן, ואנדרטאות וכן הלאה. ודווקא
בשקט, בשלווה, בבדידות, בהיעדר, מה שאנחנו רואים עכשיו, את הכיסא בתוך עמדה, בתוך סביבה ריקה, יש איזה משהו שמזקק את כל הדברים האחרים. למשל, אני רואה פה את בדימוי הזה, את הכיסא, אבל לא פחות מעניין אותי הניירות שזרוקים, או איזה פיסת הבד שזרוקה מתחת לכיסא. ובעצם, כשבשונה מללכת לתערוכה ולראות אותה פיזית, כשאנחנו מתבוננים בדימוי על פני המסך, אנחנו צריכים להתאפס מצד אחד לדבר הבולט והדומיננטי, נניח הכיסא, אבל אם הוא עומד בפני עצמו ולא מואשר באיזה נושא נוסף, באיזה דימוי נוסף צדדי שמסיט את המבט, אז הוא חסר משהו. זה חלק ממה שדיבר עליו גם גיש על הזיכרון. הזיכרון נמצא לא בדבר המרכזי, בוודאי לא בצילומים שלך, אלא בדבר המוסט שמסיט את תשומת הלב, ואנחנו סופגים אותו בלי אפילו לדעת מדוע. זה אחד הדברים המרתקים. תראי, יש, אפשר להגיד, בלי להעליב אותך, שיש צלמים מקצועיים נניח, יותר פדנטים, יותר ממקדים את התשומת לב באסתטיקה. מה שמעניין אצלך לדעתי, בגלל שאת גם חוקרת, זה המחקר של הדברים שאנחנו לא רואים במבט ראשון. וזה גם, בגלל זה גם הפנטום, את הפנטום לא רואים, את הפנטום מרגישים. ולכן אני בעבודות שבחרתי, או בצילומים שבחרתי, יש איזושהי בדידות, כמו שדיברת על זה שאין מים, יש איזו ריקנות, חיפוש אחר משהו שלא קיים, וקיים אצל כל אחד מאיתנו אישית. וכל הדברים האלה, או הנגיעות הקטנות האלה... אני אראיתי לך אלף תרד וכאלה. מישהו לי יכול להשקיט שם את ה... רוצה שאני אשתוף, אחי לך. אז הדברים האלה שהמסרים, כשגם את לדעתי במחקר שלך, גם על רבין וגם על טראומות וגם על נאצים וגם על מזרח אירופה, יש בהם איזה חיפוש פנימי כנראה, אני לא יודע לגמרי, אבל אני מרגיש של הדברים שאינם נאמרים out front, בחזית. ולכן צריך לחפש אותם, כמו שרואים פה את הניירות האלה זרוקים מתחת לכיסא המציל, שזו כאילו כמו כס מלכותי כמעט. והדברים שלא נאמרים הם לדעתי הדבר הכי מושך, במיוחד בצילום בימים אלה שאין לנו זמן להתעמק בו. ואני רוצה שאנשים כן יתעמקו, אבל הם לא יבינו לגמרי למה הם מתעמקים. אז זאת תשובה קצת ארוכה לשאלה פשוטה. אז תראה, אז הרמת לי להנחתה לכמה נושאים. אני חושבת שהנושא המרכזי שאני רוצה לדבר עליו, זה באמת השאלה של הקנון. גם הקנון הצילומי, וגם בכלל, זאת אומרת, המקום של הקנון, כן? בתוך עולם האומנות. תראה, הפרויקט הזה הוא... ואתה מאוד מדייק שאתה אומר שאפשר היה כל דימוי כאן, כן, להעמיד חצובה, לבצע קרופים אחרים לחלוטין, להיכנס לאיבוד של הדימוי בפוטושופ. בסופו של דבר, גם אם התחלתי ללמוד צילום פעמיים, פעם אחת, פו, זה כבר מפחיד להגיד, אבל בערך לפני 40 שנה, ופעם שנייה באופן יותר אינטנסיבי בבצלאל, לפני כבר יותר מ-10 שנים, הבחירות האלה לא קורות לי באקראי, זאת אומרת, לימדו אותנו להשתמש בחצובה, זה היתרון של מקום כמו בצלאל, ולימדו אותנו לייצר אסתטיזציה של הצילום, ויש בי משהו שמתנסח כנגד זה באופן מאוד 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 שיטתי. נכון. וזה קשור מאוד לעולם הקודם שלי, לא שהוא קודם, הוא נוכח גם, אבל זה קשור מאוד לאקדמיה. וזה קשור מאוד לתפיסה שלי, את המשקל של ההיסטוריון בתוך העת הזאתי. זאת אומרת, האם בשנת 2020 אני יכולה להרשות לעצמי לעשות אך ורק היסטוריה ולהיות במגדל השן, או שיש לי גם מחויבות. והעניין הזה של המחויבות, כשהוא מוציא אותי החוצה, וצדקת קודם, כן, שאמרת שיש גם איזה סוג של
אני חושבת, אובססיה בתיעוד הטראומה, זה לא שאי אפשר להגיע לכל מקום כזה ולעבוד עם חצובה, זה ממש ממש לא הסגנון שלי. זאת אומרת, הכוונה בתוך הפרויקט הזה היא להנחיח את הצילום ולא לייצר שום מרחק ביני לבין הצופים שלי, וזאת גם הסיבה, ועל זה אני תמיד צריכה ורוצה לומר תודה לנומי, מכיוון שהייתה אחת הראשונות שניסחה את זה, שהפרויקט הזה הוא פרויקט שבראש ובראשונה משתף קהל. הוא לא רוצה להרחיק את הקהל, הוא לא רוצה לתת תחושה של צילום, אתה יודע, ממוסגר מדי, מוכן מדי, אפוי מדי, סגור מדי, לא. מבחינתי זאת תהיה החמצה מאוד מאוד גדולה של המשימה שלקחתי על עצמי. יכולתי להמשיך לכתוב ספרים, ואני רוצה לעשות היום גם וגם. זאת אומרת, אני רוצה לכתוב כשיש לי משהו שהוא משמעותי להגיד, ולכן אני אגב בזמן האחרון פחות ופחות מדברת, אני יודעת קיקי שאתה לא מסכים איתי, אבל בגדול לתת לצילום לעשות את העבודה, לתת לצילום לעשות את העבודה, ולכן היעדר המוקפדות. זאת אומרת, העניין הזה של לבחור בסנאפשוט, של לא לבחור בדבר המקובע, הוא בפירוש בחירה סגנונית. עכשיו, אם אפשר לבקש, יובל, אם זה בסדר שתלכי רגע שניים אחורה, אני בכוונה רציתי כאן לחשוף אתכם גם אל האתר, בדיוק, לא, אחד קדימה, בדיוק, ולטובת האנשים שלא שותפים שלי, ויש כאן הרבה מאוד שותפים שלי לפרויקט הפנטום הציוני, אבל יש כאן גם אנשים שאני שמחה וזוכה להכיר הבוקר, ואינני מכירה קודם לכן. אז בעצם לפני בדיוק שלושה חודשים, השקתי את האתר של הפנטום הציוני, והאתר הזה הוא אתר שמזמין אתכם, לקחת חלק ולכתוב. בעצם כשאתם נכנסים לאתר, ואתם יכולים לראות כאן, צבעתי באופן אקראי לטובת חבריי מהדרום, נגיד כמו מיכל, ועוד כל מיני אנשים שנמצאים ואני אוהבת, אז כשאתם לוחצים על אחד הריבועים, פשוט נפתחת קטגוריה שלמה, ואם עכשיו אפשר לעבור אל השיקופית הבאה, ואז לא משנה באיזה דימוי בחרתם, הדימוי הזה גדל, כאן עבודה שמוקדשת לצביקה, מחשבות על צמח, ואם אתם מבצעים עוד גלילה כלפי מטה, אם תעברי לשיקופית הבאה, אז אתם יכולים לראות שהרבה לפני שחגי וגיש הכירו אחד את השני, הם בחרו באותו דימוי, שזה מבחינתי גם קטע מרגש ומשמעותי, ובעצם אנשים כותבים את מה שהם מרגישים כלפי הדימוי. עכשיו אני יכולה להגיד בזהירות היום, כי האתר כאמור באוויר שלושה חודשים, אבל יש בו מעל 500 טקסטים, וזה בפני עצמו דבר סופר סופר מרגש עבורי, שהרעיון הזה של שיתוף הקהל והמעורבות שלכם בתוך הפרויקט, היא לב העניין. זאת אומרת, מיכל, שהיא מעצבת עבורי את הקטלוג, ואני יושבות כרגע על מה שיהיה הקטלוג, והוא רובו ככולו מוכרע על ידי אנשים שלוקחים בו חלק. ואנחנו מתלבטות ממש עכשיו ברגעים האלה על שיטות הארגון, כן א' ב' או לא, על פי מקום, על פי שאלות שהן שאלות מאוד מאוד מהותיות, אבל כל הרעיון הוא שיתוף הקהל. עכשיו, על מה זה יושב? זה חוזר חזרה לשאלה שהעלית, כן? זה גם יושב על האסתטיזציה של הדימוי. זאת אומרת, על איזשהו רצון לבוא ולהגיד, כולם שותפים, אין קנון אחד, אני לא מקבלת את גבולות השיח שבעצם מדירים הרבה מאוד אנשים החוצה, אני חושבת שאנחנו חייבים לצאת ממגדל השן. וזו המשימה שאני לוקחת על עצמי כרגע, כי אני אומרת שוב, יכולתי להמשיך ולכתוב. העת שלי לא התייבשה, במובן הזה יש לי המון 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 מזל, לא נגמרים לי הרעיונות, אבל נראה לי שבעת הזאתי, ואם נחשוב רגע גם על ההחלטה לצאת עם הפרויקט הזה עכשיו, כאומנית שמאלנית שלא תקבל תמיכה רעיה, הדבר הזה הוא עניין גם כן מאוד מאוד מהותי, זאת אומרת, אנחנו באיזשהו רגע בזמן של הפירוק של הדבר הזה שמרכיב את ה-DNA שלנו בצורה מאוד אמיתית ומאוד עמוקה. ואני לא כחוקרת דיקטטורות לעולם, כן, אשלוף בלי הכרה את הטענה שאנחנו מדרדרים לדיקטטורה, זה ממש לא המקרה. אבל יש כאן חוש הריח שלי, לוקח אותי להרבה מאוד אזורים, שבאמת הקדשתי להם הרבה מאוד שנים במחקר שלי, כמו למשל רפובליקת ויימר, השנים שקודמות ל-1933,
שבלי שום ספק סימנו את העתיד לקרות. אתמול בדיוק שוחחתי עם סטודנטית על הסגירה של בית הספר של הבאוהאוס, ואיך אנשים לקחו את זה כאינדיקציה אל המקום שגרמניה עתידה לפסוע אליו או להידרדר אליו. אני חושבת שיש כאן רגע מאוד מאוד מטריד בהיסטוריה שלנו, ואני חושבת שבמובן הזה נורא חשוב שכל אחד בחלקת האלוהים הקטנה שלו יעשה פעולה שהיא פעולה משמעותית כפי שהוא יכול, כן? זה לא משנה מאיזה שדה אנחנו באים. ולכן שיתוף הקהל, ולכן הרצון שאנשים ייקחו בזה חלק, ולכן גם האופי של עיצוב הקטלוג כפי שהוא ממש קורה בימים האלה. אז אולי אם עכשיו יש לך את התהליך הזה שאת יכולה באמת להשוות באיך היה ההתייחסות של הקהל ושלך עצמך אל הצילומים באירופה, במקום מרוחק ולא לא אינטימי ולא קרוב, לבין מה שקורה עכשיו עם הפרויקט הנוכחי של הארץ. איך את רואה את זה בטקסטים של מה שאנשים כותבים, ככתבו גם בספר הקודם, ואיך זה מופיע או מתגבש במה שאת רואה שנשלח אלייך עכשיו. אז קודם כל עולה הרבה כאב מהכתיבה של האנשים. אני בדיוק בשבוע שעבר העליתי פוסט חדש על בית חנקין, שהחלטתי בתוכו, ואני לא עושה את זה הרבה, אבל זה ישנו בהחלט בתוך האתר, החלטתי להקדיש עבודה לירון זילברמן ולשעת נעילה, מכיוון שמצאתי איך לא בבית חנקין את צנובר, כלומר מי שעוקב אחרי הסדרה, את הקיפוד, שאבינועם, החננה, כן, החננה הזה, איש המודיעין שכולם לועגים לו בפרק הראשון של הסדרה, כל מן דואג לשמר אותו ולרוץ איתו ממקום למקום. זאת אומרת, בתופת של יום הכיפורים, מה שמעסיק אותו זה הכיפוד. והעליתי את המחווה הזאת לשעת נעילה, מכיוון שאני הסתובבתי בשנה וחצי, שנתיים האחרונות, בחושניה ובתל סאקי ובקונטרה ובכל מה שאני קוראת להם בסדרה של הפנטום הציוני, כל החללים השקולים האלה, והקואורדינטות, שזה הכותרות שאני נותנת לסדרות, כשאני בעצם מבקשת להביא למצב שאנשים יכתבו את הטראומה שלהם. ובמובן הזה, מה שקורה כרגע עם שעת נעילה, הוא עבורי מאוד מאוד מעצים. מעבר למפגש עם ירון זילברשטיין והבנה שהוא איש מדהים, אני פתאום רואה איזשהו סוג של לגיטימציה של אנשים לשתף את הכאב שלהם. אז כן, בפנטום הציוני אנשים כותבים הרבה יותר את הטראומות המקומיות שלהם. שמצאתי את עצמי מצלמת בונקרים וכל מיני אתרים בגרמניה, ואחר כך זה גם התפתח אל המזרח הרחוק, והתעסקתי הרבה מאוד בירושימה ובנגסקי ובעוד כל מיני מקומות שנמצאים באתר הפנטומים המקביל, היה משהו הרבה פחות בלתי אמצעי. זאת אומרת, אם אני יכולה, אני לא יכולה לנסות לסכם, כי זה רק 3 חודשים, ואני ממש לא מקלה ראש ב500 תגובות, אבל כרגע יש באתר תגובות שאני לא יודעת, אני לא יכולה להגיד שהוא גמור, ושאת יודע, שאני כבר יכולה להגיד כמה כתבו איך, אבל יש המון סיפורים אישיים של אנשים שפשוט מספרים מה קרה בקרב המסוים הזה, ליד הכיסא הזה, שאני מצלמת בתל סאקי. מה זה מעלה אצלו, כן? או אצלה. וזה מה שאני רוצה שיקרה עם הפרויקט הזה. זאת אומרת, זה סוג של מקבילה שמאפשרת לאנשים את הביטוי של הסיפור האישי שלהם. זה מאוד בולט בסדרה כמו הדור השני, שנמצאת בתוך המרחבי ההנצחה, שמתעסקת בכל השאלה של השואה. שם ישנו האצבעון של אבא של גרי, גולדשטיין, אהוב ליבי, שאני שמחה שנמצא איתנו גם היום. והאצבעון הזה של אבא של גרי, אצבעון, כן? חפץ קטן שבעצם אני מגיעה אל אנשים ואני שואלת, איך אתם יכולים לספר לי את הסיפור של הדור השני באמצעות חפץ? דווקא האצבעון הקטן הזה מנחיח בצורה כל כך גדולה ומשמעותית את מה שנשאר. ואנשים כותבים על מה שנשאר הזה. זו הכוונה. יפה, מצוין. אני רוצה רק לשאול אותך שאלה, חגי. ואז נפלא לדעתי לקהל, אם מישהו רוצה לשלוח לנו שאלה בזום, בצ'אט, כדי שנוכל להשיב על זה פה ברקעים הסופיים של השיח המרתק הזה. כן, אז אתה זוכר שחשבנו לדבר טיפונת על אתגרי הזום, ואני דווקא רוצה לשאול, הרי אתה לא מדבר איתנו מתל אביב, נכון? וגם לא מירושלים, אז תספר טיפה על חגי. כן, זה פלאי הזום,
אבל אני מדבר מפראג, אני בשנים האחרונות, חוץ מתקופת הקורונה, נמצא בפראג, ובדיוק הבוקר שלחתי לפני התחלת הזום את הצילום של הנוף מהחלון עם השלג על הרציף, אני גר ליד הנהר, והרציף כולו והדשא שלו והסירה בקדמת הנהר, מחוסים בשלג, וזה חוויה באמת מרתקת ומדהימה, כי התחלנו את השיח הזה כשהייתי עוד בתל אביב, בעקבות CA הקורונה, וגם אז בעצם דנה ואני לא נפגשנו, וגם ראיה ואני לא נפגשנו, אנחנו מכירים הרבה שנים, אבל כמובן שלא בסיטואציה הנוכחית, ופתאום לעשות את זה עכשיו מפראג, זה באמת פלא. ועם כל המגבלות שקיימות, אז לפחות יש את זה, וזה נהדר. עכשיו, גם מספר האנשים, אני לא בטוח שאותו מספר יפה של אנשים שצופים בנו כרגע, היו יכולים להגיע ליאנקו דאדה בעין הוד ביום שישי בבוקר. אז יש יתרונות גם, יש הפתעות, נכון. וזה נהדר. אני מאוד מאוד... אם מותר לי להתפרץ, יש לי שתי הערות, כן? ובתור מי שאחראית על כל ההתרחשות, מותר לי להגיד את זה ולא לכתוב. אבל למה את במיוט? לא שומעים. לא שומעים. את במיוט. לא שומעים אותי? עכשיו שומעים. אז מההתחלה, אני אומרת שבתור מי שאחראית על כל ההתרחשות פה, מותר לי להתפרץ ובמקום לכתוב. אז שתי הערות. א', יש פה משתתפת אחת שהיא נורא עצובה, זאת הילה יאלי אסור שמנהלת מחלקת ההדרכה שלנו, שמסתובבת עם רעיון לתערוכה שבה המוצגים יועלו לפייסבוק, והקהל יכתוב, וזה בעצם יהיה הקטלוג. אז great mind וכולי. זה אשמתי, אני לא הגעתי פשוט לבצע את זה עכשיו. אבל זה ממש, אני מקווה, הולך לקרות. והערה נוספת, כל המפגש היום היה ככה רציני וכבד ופילוסופי, ואני רוצה להעלות את הנושא של ההומור. אני חייבת להגיד שאני, לא בכל העבודות, אבל יש די הרבה עבודות שלפחות כשהסתכלתי עליהם, הם מאוד שישו אותי, כמו נגיד העבודה קטר פלסטי, כן? של הכיסא הזה שיושב בתוך המים הירוקים, או העורב, או אפילו כיסא המציל הזה, המצועצע הזה. זה רק אני או זה... לא, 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 ראיה, ממש לא, זה לא רק את. תקשיבי, אחד המאזינים שלנו... ידידי היקר והאהוב ליבי דודי רבד, החליף אותי כדקן הפקולטה לעיצוב, ואת יודעת, אנחנו מדברים הרבה על כתר פלסטיק, ולא רק. אני, עוד הרבה לפני שזכיתי לעמוד בראש הפקולטה המיוחדת הזאת, אני חושבת שהרקע שלי מסגיר, כן? אני יכולה טיפה, הנה, אופ, יש לי, אמרתי, יש לי פטיש עם כיסאות, אבל את צודקת 100% שנדרש פה גם קצת קורטוב של חוש הומור. ובפירוש חלק מהפריימים מתחילים מהרגע הזה של המציאות הישראלית המאוד, איך לומר, מעפנה, אוקיי? זאת אומרת, זה רק אצלנו יכול לקרות. אני אגיד להבדיל אלפי הבדלות, שכשהתעסקתי ארוכות, הרבה מאוד שנים ברצח רבין, אז היה את הרגע הזה שדגנית ברסט מתייחסת אליו בעבודה שלה, שבה היא כותבת שרבין מגיע ירוי לבית החולים איכילוב, ומי שמקבל אותו אין לו מושג ירוק שזה ראש הממשלה. והוא אגב נותן על זה עדות, ואחר כך בדקו אם זה נכון או לא נכון, וגם אני בדקתי אם זה נכון או לא נכון, וזה נכון. עכשיו, זה חלק מהאימפרוביזציה, זה חלק מהאלתור, זה חלק מהחפיפיות, זה חלק מה... וכן, אני הרבה מאוד פעמים, את יודעת, אני שמחה שקוראת לזה הומור, ולא סרקזם, כי לפעמים אני חוששת, את יודעת, שזה גולש למקומות של הרבה מאוד ציניות, אני משתדלת שלא, אבל בלי שום ספק... הדברים שנשארים בסופו של דבר בחדר העריכה, זה פרויקט של מעל, אני אגיד בזהירות, 100,000 דימויים ב-11 שנים האלה, זה בדיוק הדברים שיש בהם את הדבר הזה. ולכן אני מודה על זה, אבל אם אני מחברת את זה לשאלה של חגי, מעט מאוד אנשים כותבים לי טקסטים מצחיקים.
זה ממש, את יודעת, אני, כשאני מחלקת אותם לקטגוריות, אז אחת השאלות ששאלתי את עצמי זה מתי כבר מישהו יקלוט את ה... אז קודם כל את מוזמנת עכשיו להתיישב לכתוב את הטקסט שמתייחס אל ההומור, אבל באמת מעט מאוד טקסטים, הרוב לוקחים את זה למקום, את יודעת, השמאלני של הציונות, כן, כל הדברים שדיברנו. אז תודה על ההערה הזאת. יש שאלה מהקהל או שבזה נסיים? אנחנו בינתיים, אין לנו שאלות נוספות, רק כולם אומרים תודה, תודה. אז לפני שאנחנו סוגרים את האירוע, כמה מילים לגבי האירוע הבא. יושב פה אברי רביב מהרשת הדמוקרטית, שזה ארגון הגג של כל השמאלנים האלה שיוצאים באמצע השבוע ובסוף השבוע למחות. והוא פנה אליי לשפוט בתחרות של בחירת לוגו לארגון הגג, ואני הסכמתי, גייסתי גם את דנה, ודנה גייסה חברים, וקיבלנו אתמול את התוצאות, ואנחנו מקווים להציג אותם בתערוכה וירטואלית הבאה, שתיפתח, אני מניחה, לקראת סוף החודש, ואני מניחה שגם נעשה איזשהו מפגש זום, נכון אברי? ואני מקווה שתהיו איתנו. יש שם שאלה לגיש. כן, איפה? לא ראיתי. אפשר לשאול. איפה את רואה? אני רואה תודה, תודה, תודה. תודה ותודה. איפה יש שאלה? ממש בהתחלה. לא, כן, הייתה שם שאלה, הבחנתי בה. לא, אז הוא ענה. הוא ענה, הוא ענה. כן, לא, יש שם שאלה לגבי המים. אני מתנצל, אין לי, אני צריך לחשוב על זה עוד רגע, בסדר? אין לי משהו כרגע לומר בנוגע לעניין הזה. אני רוצה רק, ראיה, לומר לך תודה רבה על הטיפול המאוד מאוד מאוד מסור בכל ההיבטים של התערוכה הזאת. אתם יודעים שבימים האלה מנהלי מוזיאונים עושים הכל, כשהרוב המכריע של העובדים נמצאים בחלט, אז אני מאוד מעריכה את השעות הרבות שהקדשת לתערוכה הזו. וכמובן, כמובן, תודה רבה לך, חגי, על זה שלא ויתרנו, שפעם אחת הצליח לנו, ובטח עוד יהיו לזה המשכים. ותודה מעומק הלב, גיש, על הדברים שלך. אתה לא מבין, אבל זה עכשיו יכניס אותך לעוד משימה שאתה לא רצית אותה, וזה לא יהיה רק כביש מספר 90, למקרה שחשבת. אל תאיימי, דני, את יודעת שאני אשמח. ובעיקר תודה לכל האנשים המקסימים והחברים שלי, ואלה שאני לא מכירה, ואני מקווה שיהפכו להיות, על האפשרות הזאת לשוחח על הצילום. אין דבר יותר, איך אמרה חיה בתחילת הדברים? בסופו של דבר זו האומנות. אז באמת תודה רבה על זה. יופי. תודה רבה. באמת תודה רבה. תודה ליובל שהפעילה, ולהתראות. להתראות בתערוכה. בשיח הבא ובתערוכה. ביי ביי. ביי. תודה.